لم ننצח אל הנחילות, מזמור לדוד, אמרי האזינה, אדוני, בנהגיגי, הקשיבה, לכל שבעי, מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל, אדוני, בוקר תשמע קולי, בוקר ארוך לכם, ואצפם כי לא אל חפץ רשע אתה, לא יגורך רע, לא יתייסבו הוללים לנגד עיניך, שנאת כל פועל אבן תאבד, דוברך עזב, איש דמים ומרמה, יתעב אדוני ואני, ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אל היכל קודשך, ביראתך, אדוני, נחני בצדקתך, למען שורריי, הישר לפניי דרכך, כי אין בפי הוא נכונה, כי רבה מהאבות קבר פתוח גרונם, לשונם יחליקון האשימם, אלוהים יפלו ממועצותיהם, ברוב פשעיהם הדיחמו, כי ימרו בך וישמחו כל חוסי בך, לעולם ירננו ותסך עלמו, ויעלצו בכם כל אוהבי שמך, כי אתה תברך צדיק אדוני, קצינה רצון תעתרנו.